פלורנטין של מעלה, דרום תל אביב. בני משפחת גבריאל נערכים לקריאת שמע על המיטה. אחרי כמה זמן היה איזה כתובת של גרפיטי, כמו תעופו מפה, משהו כזה. קרוב לאחת בלילה, בפלורנטין של מטה, החיים רק מתחילים. בפאבים, במסעדות ובתי הקפה. עצם זה שאתה הולך פה, זה עושה טוב לאנשים. עצם זה שאתה הולך ברחוב, רואים אדם כמוך שהולך ברחוב, זה מיישר אותם. ניר גבריאל לא היחיד שתקע יתד בשכונה הציורית עמוסת הגרפיטי, וכמה הוא עוד 4 משפחות לפחות, שהחיו ופתחו מחדש בתי כנסת עתיקים שנסגרו בעבר. הבליינים פוקחים עיניים כשהם נתקלים בדיירים החדשים. תודה רבה. מפזרים חיוכים וחיבוקים עד שהרב ניר מבקש לגייס תלמידים לישיבה החדשה שהוא חולם להקים בלב פלורנטין. רוצים שתהיה פה ישיבה. ישיבה שילמדו פה מהבוקר עד הערב, יוכלו, המקום יהיה פתוח, אנשים יוכלו לבוא ולראות וללמוד ביחד עם החבר'ה שלומדים תורה. ללמוד לא, אני לומד תואר שני, אחי, זה מספיק לומד. מה אני צריך לעשות בשביל שאתה תבוא? אין שום דבר שתעשה בשביל שאני אבוא. תבוא ככה? לא, אני לא אבוא. ניצלתי. זה רחוק ממני לחלוטין. פלורנטין לב ליבה של הבוהמה החילונית בתל אביב, הבועה הזאת התנפצה כשמישהו שם החליט לעשות מעשה יום אחד רחמלן ליצלן ולהפוך את המסעדה שלו, לא פחות ולא יותר, לכשרה. לא פעם ולא פעמיים אנשים שנכנסו והיו רואים את התעודה בכניסה למקום. המקום נהיה כשר, אז אני מעדיף לא להיכנס לפה, לא לבוא לפה. שומעים את המלצרית, אומרת לאנשים בשולחן ליד, הירקות זה גוש קטיף, אמורים, בוא נע, עדיף שלא נבוא לאכול פה. אתם צריכים גם להבין שזה לא יהיה מקום ששומר שבת. פלורנטין, יפו, במיוחד יפו, תל אביב, הוא לא מקום ששומר שבת, הוא פתוח בשבת. בעקבות פוסט שפרסמה בעלת המסעדה על החרם החילוני, הגיעו רבים מרחבי הארץ לאכול במסעדה ולתמוך. איפה אתם רוצים לשבת? איפה אתם מגיעים? אני מצפת. מצפת, עיר הקודש? ישיבה? מכל הארץ. לא, אני גר שם, ברוך השם. וואו, זה יופי. ואיפה כל החרם, איפה? רחובות, צפת, רחובות, נתניה. כאילו, בוא נגיד, יהודי לא דתי, ישר רואה מישהו, נגיד, חרדי, אז ישר חושב, הנה הוא רוצה לכפות עליי משהו, הנה הוא רוצה לשנות אותי, הנה הוא זה. מה אתה חשבת בהתחלה? אני על דתיים. אני בכלל, אני מהתחלה, אני עד הצבא הייתי בטוח שדתיים זה... פשוט לא התייחסתי להם, זה נראה משהו עזוי שלא שווה התייחסות בכלל. הוא סוג של עץ. פלורנטין בלי הפסקה, האורחים הלא קוראים עדיין מתקבלים כאן באהבה. השאלה כמה מיושבי הברים ובתי הקפה יגיעו לישיבת תום חתמימים, עליה חולם ניר גבריאל. We can do it.